here in the village of Arbel, right on the old Via Maris. Mrs. Yaffa Kubi and her family members produce boutique olive oil using biblical methods of cold press and filtering through baskets. נולדתי ב-1960 במרוקו, בקזבלנקה, עלינו ב-1962. אז התחלנו את העסק פה כי מההתחלה רצינו להתעסק משהו שיחבר אותנו לאדמה, והאדמה זה שמן זית. שמן זית, שמן זית. המיוחד בו זה שהוא לא עובר תהליך חימום. היום כל בתי הבד עובדים בשיטה מודרנית, וזה בסדר גמור. התהליך מזורז מאוד. פה השיטה היא שהכל טבעי כמו פעם על אקלים, ההפרדה נעשית על ידי הצפה, ואז זה לא עובר שום תהליך חימום. A super healthy oil that tastes like the Galilee and feels like home.